קיימות כמה שיטות לסריגה עם האצבעות. אני אראה איך סרגתי את החגורה הזו באצבע אחת. מתחילים בלולאה פשוטה, כמו בכל תחילת סריגה. מניחים את החלק הקצר לפני החוט הארוך. מחזיקים את שני החוטים יחד, איכן שהם מצטלבים. מכניסים שתי אצבעות פנימה ומושכים החוצה את החוט הארוך. ויש לולאה ראשונית שאפשר לעלות על האצבע. אני משתמשת, אני ימנית, אז אני מניחה את מעלה את הלולאות על אצבע של יד שמאל. אם אתם שמאלים תעשו ההפך. עכשיו אני מעלה 4 לולאות, עוד 3 לולאות, שיהיה לי סך הכל 4 לולאות על האצבע בצורה הבאה. אני מסובבת את החוט ואת הלולאה מעלה על האצבע ומהדקת מעט עם החוט הארוך. שוב, לוקחת את החוט, מסובבת אותו ומעלה את הלולאה על האצבע, כמו שמעלים לולאות עם שתי מסרגות. אני אעשה את זה פעם אחת אחרונה, לוקחת את החוט, מסובבת אותו, יוצרת לולאה ומעלה אותה על האצבע. יש לי עכשיו 4 לולאות על האצבע. השלב הבא, לוקחים את החוט הארוך ואני רוצה להעביר אותו דרך הלולאות שנמצאות על האצבע. מה שאני עושה, אני דוחפת את הלולאות מהאצבע בזמן שאני מכניסה את החוט הארוך לצד השני. ועכשיו החוט הארוך למעשה מחזיק לי את 4 הלולאות שהיו על האצבע. אני מכניסה את האצבע ללולאה השמאלית, ועכשיו אני צריכה להתחיל להדק את 4 הלולאות האלה שיצמדו אל הבסיס. איך עושים את זה? בשביל להדק את הלולאה השמאלית ביותר, אני מושכת את זו שמימינה. הלולאה הזאת התהדקה. אני עוברת ללולאה הבאה כדי להדק את זו. אני מושכת את זו שמימינה. כדי להדק את זו, אני מושכת את האחרונה. צריך קצת להתרגל לאחיזה. החלק הכי בעייתי למעשה בסריגת אצבע אחת הוא רק השורה הראשונה. וכדי להדק את הלולאה הענקית הזו, יש פה חוט שהוא הימני ביותר, ואני מושכת אותו למטה. והלולאה מתהדקת. עכשיו כדי לסגור את הלולאה הזו, אני מושכת את החוט עם האצבע שהחזקתי לאורך כל הדרך בשביל ששום דבר לא ישתחרר לי. אני מושכת וזה מתהדק, ובשביל להדק את הלולאה הזו, אני מושכת ימינה, לא עד הסוף. תמיד האצבע שלי נמצאת פה כדי לשמור שהעבודה לא תיפרם. אפשר להדק את השורה קצת יותר, את השורה הראשונה, בדיוק באותה דרך. מושכים בשביל להדק כזו. אני מושכת את הלולאה הימנית לה. ושוב את הלולאה מימין. ולולאה האחרונה. אני חוזרת ואומרת, רק הלולאה הראשונה, רק השורה הראשונה, היא הבעייתית מבחינת אחיזה בידיים. אבל אם עושים את זה לאט ובסבלנות, מצליחים. הדקתי את הלולאות של השורה הראשונה. עכשיו כדי להמשיך לשלב הבא, אני מפרידה בין שתי הלולאות ומרימה למעלה לולאה חדשה, שלמעשה מושכת את החוט הארוך החוצה. את החוט שהרמתי אני מסובבת ומעלה על האצבע. יש לי שתי לולאות על האצבע. השלב הבא להפריד בין שתי הלולאות הבאות ולעלות למעלה
לולאה חדשה. לסובב אותה ולהעלות אותה על האצבע. יש שלוש לולאות על המסרגה, שזה האצבע שלי. ולולאה רביעית, אני מפרידה בין הלולאה השלישית והרביעית. מושכת למעלה חוט. מסובבת אותו ומעלה אותו על האצבע. עכשיו אני רוצה לשחרר את האצבע מהאחיזה של הלולאות ולהחליף את האצבע בחוט הארוך. אני לוקחת את החוט הארוך, תוך כדי שאני דוחפת את הלולאות החוצה מהאצבע, אני מכניסה פנימה את החוט הארוך ושולפת אותו מצד שני. שוב מכניסה את האצבע ללולאה כדי להחזיק אותה, שהעבודה לא תיפרם. ועכשיו בדיוק כמו שהדקנו את הלולאות בשורה הראשונה, מהדקים את הלולאות בשורה השנייה. כדי להדק את הלולאה השמאלית ביותר, אני אמשוך את הימנית לה. כדי להדק את זו, אני מושכת את הימנית לה. כדי להדק את זו, אני מושכת את הימנית לה. ועכשיו זה כבר הרבה יותר קל, מאחר ונוח להחזיק את העבודה בידיים. והלולה האחרונה, אני מושכת מהחוט שנמצא פה מצד שמאל. הלולאה שנמצאת פה מצד שמאל. ועכשיו כדי להדק את זו, אני מושכת עם האצבע. שמאלה. ובשביל לסגור את זו, לא לשחרר את האצבע מהלולאה, אני מושכת את החוט ימינה. האצבע כל הזמן נשארת פה והיא שומרת שהעבודה שלי לא נפרמת. וככה נראות שתי שורות. ממשיכים באותה הדרך, מעלים לולאה, מסובבים אותה, מעלים אותה על האצבע. מפרידים בין הלולאה השלישית והרביעית, והשנייה, סליחה, שלישית והשנייה, מעלה לולאה, מסובבת אותה, מעלה אותה על האצבע. מפרידה בין שתי הלולאות האחרונות, מעלה לולאה. מסובבת אותה, מעלה אותה על האצבע. מחליפה בין האצבע לחוט. מוציאה את האצבע והחוט עכשיו שומר לי על הלולאות. ואני מכניסה את האצבע כדי שהעבודה לא תיפרם. ומתחילה להדק את הלולאות אחת אחרי השנייה. מהדקת מצד שמאל, מצמצמת לולאה מצד ימין, וסיימתי שורה שלישית, וחוזר חלילה. מעלים לולאה, מסובבים, מניחים על האצבע. מושכים לולאה, מסובבים, מניחים על האצבע. מושכים לולאה, מסובבים, מניחים על האצבע. מחליפים בין האצבע ששומרת לחוט ששומר על ארבע הלולאות, ואצבע מצד שמאל ששומרת שהלולאה לא תיפרם. ואתם ממשיכים ככה עד לאורך כמובן שרצוי לכם. תמשיכו ככה, אני אחזור אליכם ואני אראה לכם איך לסיים את הסריגה הזו. כדי לסיים, פשוט לוקחים את החוט הארוך, מכניסים אותו דרך הלולאה שנמצאת על האצבע, ומושכים. הלולאה מתהדקת. חותכים את החוט כאן, מושכים חוצה, ופשוט מסתירים עם מחט
רקמה את הקצה של החוט בין התפרים של החגורה או של הצמיד. אני במקרה הזה מכינה צמיד.